שלום, אני קבלן בניין קיבלתי את השירותים של ליאת, יותר נכון קישרתי את השירותים של ליאת ללקוח שלי שבניתי לו עד מפתח בראשון, וליאת עשתה שם את כל העיצוב. היא עשתה ליווי של הלקוח ברמה מאוד מאוד גבוהה. היא לקחה אותו לכל מיני מקומות והם קנו שם דברים ממש ממש יפים לבית, עם טוב טעם. היא עיצבה לו את המטבח. עשינו עכשיו את החדר שינה, את החדר ארונות, את כל הבית בקיצור היום אנחנו עושים. אז אני בהחלט ממליץ לכל המעוניין, כן, ליהנות מטעם טוב, עם סגנונות שליאת אחראית להם. ותהנו, למי שסגר איתה, תהנו. יאללה, נדבר בהמשך, תודה לכולם, ביי ביי.